בעזרת השם היום, בגלל המצב והמלחמה שעם ישראל נמצא, שהחיילים שלנו נמצאים, נלמד משהו שקשור למלחמה. להבין קצת את העומק של הדבר ומה אנחנו יכולים וגם צריכים לעשות כדי לעזור. כי בוודאי שכל אחד מאיתנו יכול לעזור, יכול לעזור לחיילים. אז אנחנו בעזרת השם נלמד כמה נקודות שקשורות לכל המצב ולכל מה שקורה. הדבר הראשון נתחיל במדרש, מדרש פליאה, מדרש מופלא שמובא בספר שנקרא גליה רזיה. גליה רזיה זה ספר שמגלה הרבה סודות. והספר הזה, בספר כתוב משהו שקשור לפרשת השבוע שקראנו. בפרשת השבוע שהיה בשבת, פרשת מטות, מסופר שהקדוש ברוך הוא ציווה על משה רבנו לפני פטירתו, אמר לו, תצא למלחמה על נקומת נגמת בני ישראל ואת בני מדיין, ואחר תאסף אל עמך. הפטירה של משה רבנו הייתה תלויה במלחמה על מדיין. במלחמה הזאת הקדוש ברוך הוא ציווה על משה רבנו להשמיד אותם לגמרי, חוץ מאשר בנות קטנות, חוץ מזה את כולם להרוג. זה כתוב, זה מה שמובא בפרשת השבוע. כתוב בספר גליה רזיה שבשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה על עם ישראל לצאת למלחמה על מדיין, אומר גליה רזיה, בא הסמך מם לפני כיסא הכבוד. הסמך מם עלה למעלה וטען טענות. הוא טען טענות. מה היו הטענות שלו? אומר גליה רזיה, הסמך מם עלה לקדוש ברוך הוא ואמר לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין מדוע נגזרה גזרה כזאת על מדיין. שואל אותו הקדוש ברוך הוא, איזה טענה יש לך? אומר הסמך מם לקדוש ברוך הוא, אתה בראת בעולם יצר טוב ויצר רע. ומה אתה, על מי הטלת את העבודה כנגד היצר הרע? הטלת את זה על עם ישראל. איזה עבודה אתה הטלת עליי? לנסות להכשיל אותם. אני שלחתי את הבנות שלי, כך אומר הסמך מם, אני שלחתי את בנותיי, שהכוונה לבנות מדיין, שלחתי את בנותיי להחטיא את עם ישראל. אם עם ישראל לא עמד בניסיון, מה צריך להניש את מדיין? זה בעיה שלהם, תעניש אותם, לא את מדיין. הרי זה העבודה שלי בעולם הזה, להעמיד אותם בניסיונות. אז מה עכשיו אתה מעניש? למה נגזרה גזרה להניש את מדיין? הפוך, אני הצלחתי בעבודה שלי, זה העבודה שלי, להכשיל את עם ישראל. אז תעניש את עם ישראל, לא את מדיין. אומר גליה רזיה, שאל הקדוש ברוך הוא את הסמך מם, מי נלחם כנגד המדיינים? אמר לו פנחס. אמר לו פנחס, מאיפה הוא בא? מה המקור של פנחס? אמר לו הסמך מם, המקור של פנחס, אמא של פנחס. מי זה הייתה אמא של פנחס? אומרים חז"ל, אמא של פנחס הייתה גרת צדק ממדיין. אתם יודעים מי זאת הייתה אמא של פנחס, אשתו של אלעזר הכהן? מי זאת הייתה? אומרים חז"ל, זו הייתה אחת מהבנות של יתרו. ליתרו היה שבע בנות והן היו צדיקות גדולות מאוד. עוד לפני שיתרו בכלל התגייר, הבנות שלו כבר התחילו להתגייר. שתי בנות אנחנו יודעים שהתגיירו, מי זה? אחת זה ציפורה, אשתו של משה רבנו, הייתה הבת של יתרו, מדיין. והשנייה הייתה אשתו של אלעזר הכהן, אמא של פנחס. אז אמר הסמך מם, אמר הסמך מם לקדוש ברוך הוא, הרי פנחס מאיפה הוא בא? ממדיין. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם כך זה בעיה של מדיין במדיין, זה לא בעיה שלנו, זה בעיה שמדיין נלחמים כנגד מדיין. על זה נאמר, ככה הקדוש ברוך הוא אמר לסמך מם, על זה נאמר, מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו. אומר גליה רזיה, והסמך מם יצא בבושת פנים מבית דין של מעלה. הוא קיבל תשובה מהקדוש ברוך הוא שלא היה לו טענה על זה. אנחנו צריכים להבין את דברי גליה רזיה, הם מאוד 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 סתומים, זה מאוד לא ברור מה היה פה. דבר ראשון, הרי בוא ננתח את זה, אבל ננתח את זה בצורה הוגנת, בצורה הוגנת. הרי הסמך מם בא לקדוש ברוך הוא עם טענה נכונה. מה אומר לקדוש ברוך הוא? בבית דין של מעלה זה לא כמו פה. פה אפשר, אתם יודעים, כל עורך דין, כמה סיפר לי איזה ידיד שלי שהוא עורך דין מאוד חשוב. מה חשוב? חשוב בעולם המשפט, אחד מהעורכי דין הפלילים הכי גדולים במדינה. אמר לי,
מה זה עורך דין? מה זה עורך דין? כל המרבה לשקר, הרי זה משובח. כמה שיותר מצליח לעשות משחקים ולהטעות ולבלבל, הרי זה משובח. זה פה למטה, למעלה, למעלה זה בית דין של אמת. אצל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמת, חותמו אמת, אין שם משחקים. הסמך מהם בא על הקדוש ברוך הוא עם טענה אמיתית. מה הוא אומר, מה הסמך מהם אומר לקדוש ברוך הוא? הסמך מהם אומר לקדוש ברוך הוא, אתה בראת את העולם עם יצר טוב, עם יצר רע. על מי הטלת את העבודה להילחם כנגד היצר הרע? אתה בחרת את עם ישראל שילחמו כנגד היצר הרע. אתה בראת אותי. בשביל מה בראת אותי? איזה תפקיד נתת לי, אומר לו סמך מהם? הרי אתה נתת לי תפקיד להכשיל אותם. נו, אז עשיתי את התפקיד שלי. כך אומר, לקחתי את בנותיי, הוא קורא לבנות מדיין, הסמך מהם קורא לבנות מדיין, בנותיי. הוא אומר, לקחתי את בנותיי והחטאתי אותם כדי שיחטאו את עם ישראל. ואם עם ישראל חטא, מה שייך לנו ששבת המדיינים? אנחנו עשינו את העבודה שלנו. הפוך, תן לנו צלח. לא תעניש אותנו. לכאורה, הסמך מהם טוען טענה נכונה מאוד. באמת, מה היא? לפי האמת? שמה, כמו שאמרנו, שמה זה משפט אמת, הוא טוען טענה נכונה. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? לכאורה, זה נראה כאילו הקדוש ברוך הוא מתעתע בו. אומר לו, מי נלחם כנגדם? אומר לו, פנחס. אם פנחס נלחם כנגדם, אומר לו, הרי פנחס בא ממדיין, זה בעיה של מדיין, נלחמים ממדיין. אבל אנחנו יודעים, הפנחס אבל, הוא נכון, הוא, אמא שלו גרה צדק ממדיין, אבל הוא יהודי לגמרי. הרי הוא נלחם בשם עם ישראל, הוא לקח 12,000 איש מעם ישראל. איזה טענה הקדוש ברוך הוא טוען כנגד הסמך מהם? לכאורה הסמך מהם פה צודק. אנחנו צריכים לדעת ששם זה משפט אמת. אם אנחנו שואלים, הגלי הרזיה מספר לנו שהסמך מהם יצא בבושת פנים מבית דין של מעלה, סימן שהוא קיבל תשובה מאוד מאוד חזקה. אנחנו צריכים להבין מה התשובה שהקדוש ברוך הוא ענה לסמך מהם, איזה תשובה הוא ענה לו. אז זה, בעזרת השם, עוד מעט קצת נדבר על זה. אבל עוד לפני שנדבר על הנקודה הזאת, אנחנו לומדים מהמדרש הזה דבר נורא מאוד. אנחנו לומדים דבר נורא מאוד. הדברים שקורים למטה, שאנחנו רואים פה מלחמות למטה, אמר רב חזקאל לוינשטיין, היה אחד מהמשגיחים לפני 50-60 שנה, ואמר, זה הכל נקבע למעלה. אנחנו צריכים לדעת, כל מה שקורה פה, זה הכל בבית דין של מעלה. אנחנו באמת לעמיתה, נכון, החיילים עכשיו, בעזרת השם, ילחמו, והקדוש ברוך הוא ישמור עליהם ויציל אותם, ונזכה למגר את הרשעים הגמורים האלה, שספק שיש להם, לא ספק, אין להם גדר של בני אדם. מי שהוא רוצח בישמעאל, אין לו גדר של בן אדם. כתוב את זה בתורה, אנחנו לא אומרים את זה סתם. הוא לא בגדר בן אדם. אבל הדבר הראשון שאנחנו לומדים מזה, שאנחנו צריכים קודם כל להסתדר למעלה, בבית דין של מעלה אנחנו צריכים להסתדר. ככל שאנחנו נזכה להמתיק את הדין למעלה, ככה גם אנחנו נראה גם את החסדים למטה. זה הדבר הראשון, זה הדבר שאנחנו לומדים מדברי הגליה רזיה. הכל נקבע למעלה, יש טענות. זה אם יש להם רשות לראות בנו, צריך לדעת, אנחנו גם נראה את זה קצת בהמשך יותר בעומק הדבר, יש להם, יש כתרוג עלינו. אם אין עלינו כתרוג, אין אף אחד, אף בריאה בעולם לא יכול להתקרב לעם ישראל. אם אנחנו רואים שיש להם רשות לעשות לנו מה שהם עושים, זאת אומרת שיש כתרוג, אנחנו צריכים להמתיק את הכתרוג הזה. ובעזרת השם נדבר על זה בהמשך, איך ממתיקים את הכתרוג הזה. אבל אנחנו לומדים, דבר ראשון שאנחנו לומדים מדברי הגלי הרזי הזה, עד כמה הדברים לא נקבעים פה. זה לא נתניהו, וזה לא חמאס, וזה לא אובמה, וזה לא אף אחד בעולם הזה. זה שמה למעלה נקבעים הדברים. הדבר הראשון מה אנחנו צריכים לעשות, ואנחנו יכולים לעשות, חז"ל אומרים לנו, אין כוחם של אלה, הכוונה של עם ישראל, אלא בפה. הכוח האמיתי של עם ישראל זה בפה שלנו, בפינו. מה אנחנו יכולים לעשות? לדבר עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, כל דיבור שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, בפרט אם זוכים להגיד את זה מאיזה נקודת אמת, להגיד את זה קצת מעומק הלב, אנחנו צריכים לדעת מיד מצילים חיים של חיילים. אדם אומר תיקון הכללי, אדם אומר תהילים, אדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר לו אבא תרחם על החיילים, תשמור על עם ישראל, תעזור לעם ישראל לחזור בתשובה, באותו רגע, באותו שנייה הדברים מתקבלים למעלה. זה כתוב, בספרי המקובלים כתוב שהתפילה היא בסוד שנקרא אלמא דאיטקסיא, העולם הנסתר. מה הכוונה העולם הנסתר? הכוונה היא
שאנחנו לא רואים את הפעולה של תפילה. רק לעתיד לבוא יראו לבן אדם מה הוא פעל בדיבורים שלו, בתפילה שלו. אבל אנחנו צריכים לדעת, אין תקשורת בעולם, אין שום פלאפון, לא אייפון ולא שום פלאפון יותר מהיר מהתקשורת שיש לנו עם הבית דין של מעלה. אנחנו רואים פה דברים, מיד הם מתקבלים למעלה. ככל שאנחנו כרגע, הדבר הראשון ודאי שאנחנו צריכים לעשות בתקופה הזאת, לדעת, כמו שיש חיילים בחזית, יש חיילים בעורף. חיילים בעורף זה תפילה, זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כל פעם שאדם יש לו קצת התעוררות, קצת יכולת, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, תשמור על החיילים שלנו, תשמור על הילדים. מה זה החיילים? זה ילדים, נערים, בחורים צעירים, שהשם ירחם איפה, באיזה מקומות הם הולכים להילחם. ואנחנו רואים כל צעד ושעל, אנחנו רואים, הכל זה השגחה פרטית. ואנחנו צריכים לבקש ולהתחנן לקדוש ברוך הוא, בהמשך נלמד עוד קצת טענות, שאנחנו צריכים לטעון לפני הקדוש ברוך הוא. צריך לטעון לפני הקדוש ברוך הוא, שאנחנו מתחננים שהקדוש ברוך הוא ישמור על עם ישראל, ישמור על החיילים. ביום שישי פגשתי איזה יהודי, הוא אמר לי, דיברנו קצת על המצב, אז אמר לי, תשמע, תראה, אתה יודע איזה כתרוג יש על עם ישראל? אז אמרתי לו, איזה כתרוג יש על עם ישראל? אמר לי, תשמע, תראה איזה חוסר צניעות, איזה פריצות. אמרתי לו, אתה אומר שהפריצות זה כתרוג? אז אני אגיד לך משהו, הפריצות זה סינגור על עם ישראל, זה לא כתרוג. אז הוא לא ברסלב, אז הוא אמר לי, הברסלבים, ככה, אני ראיתי במבט את העיניים שלי, אומר, לא יודע, הם משוגעים, תמיד הם הופכים את הכל. הכל תמיד הפוך אצל הברסלבים. אמרתי לו, אני אגיד לך דבר פשוט, יש פריצות מה שלא היה מעולם. מי עושה את הפריצות? הקדוש ברוך הוא נתן רשות, זה העניין של הקדוש ברוך הוא, אבל הוא נתן רשות לסמך מהם להוריד כזאת פריצות לעולם. יש לך יותר ממיליון אתרים של תאומה גמורה, לא של תאומה חלקית, לא אני מדבר על סרטים, הרבה הרבה יותר קשה מזה. איפה שאתה הולך, אתה רק אתה רואה חוסר צניעות. אמרתי לו, אם הקדוש ברוך הוא הרשה לסמך מהם להוריד כזה פריצות לעולם, אני לא מתערב, זה העניין של הקדוש ברוך הוא, אבל זה ודאי שאנחנו לא אשמים. מה יעשה הנער ולא יחטא, אם מקיפים אותו מכל הצדדים, מקיפים אותו כל הזמן בניסיונות ובפיתויים? אדרבה, אמרתי לו, יהודי שמתחזק לשמור את העיניים, רק רוצה לשמור את העיניים בדור הזה, זה צדיק גדול. האדם רק אומר לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא ליפול בכל מיני דברים לא טובים, זה עבודה של צדיק גדול. הפוך, אתה אומר שזה כתרוג, אני אומר שזה סינגור. מה זה? הקדוש ברוך הוא העמיד אותנו במצב כביכול, לא כביכול אנחנו, כי מאוד מאוד קשה לעמוד בכל הניסיונות. לכן זה סינגור על עם ישראל, זה לא כתרוג. בסוף הוא קיבל את זה. אז ברוך השם, אז אנחנו צריכים למצוא נקודות זכות, לפני הקדוש ברוך הוא, לעל עם ישראל. אז הדבר הראשון, גם אם אנחנו רואים שיש עבירות, גם אם אנחנו רואים שיש דברים לא טובים, אבל בוא נתבונן בנקודה יותר פנימית, כמה עם ישראל אשם בדבר הזה, כמה אשמים היום. אם בחור היום במשפחה טובה, משפחה משכילה, איך זה הולך, איך זה, יש התפתחות, אתם יודעים, יש כזה באגף החינוך, יש מחלקת התפתחות הנער, מה הם ממליצים? אתם יודעים, אני אגיד לכם מה הם ממליצים, זה קורה כמעט בכל המשפחות הטובות, בגיל 3 לחבר אותו לכבלים שהוא יהיה משכיל. אז מגיל 3 הוא רק רואה תמונות מול העיניים שלו, מרצדות של סרטים. וכיוון שהילד ברוך השם מתפתח, הוא לומד טוב, הוא מדבר יפה, הוא כבר יודע את האותיות, בגיל 7 מחברים אותו לאתרים, שיהיה משכיל בכל האתרים. אז כשילד גדל בכזה מציאות, אז מה אנחנו נרצה עכשיו? שלא יהיה לו יצרה. שהכניסו לו, הזריקו לו את כל התאוות של העולם הזה, מגיל 3 מזריקים לו את זה לתוך הוורידים. מה רוצים? אז הפוך, זה צריך לדעת שזה לימוד זכות על עם ישראל. לכן כל אחד היום, מה, באמת, אז הבעל שם טוב אומר, אנחנו לא יודעים את זה, אבל באמת הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה אנחנו נמצאים, הקדוש ברוך הוא לא יודע את הניסיונות הקשים שיש לנו, ודאי וודאי שהוא יודע. רק מה הוא רוצה מאיתנו? אומר הבעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא לא בא אלינו בטענות בכלל על היצר הרע שיש בעולם. למה הוא לא בא בטענות? הוא הוריד אותו לעולם. אם הוא לא היה נותן לו רשות, הוא לא היה יורד לעולם. אומר הבעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא לא בא בטענות על היצר הרע. הקדוש ברוך הוא מצפה שאנחנו מתוך היצר הרע נצעק אליו. ברגע שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, ברגע שאנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא, באותו רגע נמשכים רחמים וחסדים עצומים על עם ישראל.
זה דבר תורה מאוד ידוע מהבעל שם טוב. הפוך, וככל שאדם יותר הורידו אותו לתוך מציאות היצר הרע, יותר יש לו יותר ניסיונות, כל תפילה והתעוררות שלו עולה למקום יותר ויותר גבוה. אז זה הדבר הראשון שאנחנו לומדים ממה שהגל ירזיה אומר, הכל נקבע בבית דין של מעלה, ואנחנו צריכים להמשיך רחמים לכל דיבור שלנו. צריך לדעת, אדם אומר, אבא רחם עלינו, באותו רגע יש רחמים, בפרט בתקופה כזאת. זה הנקודה הראשונה. הדבר השני זה, אמרנו קודם שאנחנו לא מבינים בעצם מה הקדוש ברוך הוא אמר לסמך מן. אמרנו, הסמך מן בא וטען טענה נכונה. אני הכתעתי אותם, וזה התפקיד שלי. התפקיד שלהם זה לעמוד כנגד הפיתויים. הקדוש ברוך הוא אומר לו, פנחס בא ממדיין, זה בעיה של מדיין במדיין. איך זה בעיה של מדיין במדיין? ועוד אומר לו הקדוש ברוך הוא, על זה נאמר, מארסייך ומחרבייך ממך יצאו. אז על הפסוק הזה, תמיד למדנו את זה הפוך, את הפסוק הזה, שזה נאמר עלינו. הקדוש ברוך הוא אומר את זה עכשיו על מדיין. אז באמת צריך להבין את עומק הדבר. יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה להבין מה הייתה התשובה של הקדוש ברוך הוא לסמך מם. כדי להבין קצת את התשובה שלו, נתבונן בכלל בכל העניין של פנחס. מה עשה פנחס? בשעה שעם ישראל היה במדבר, זה היה לפני הכניסה לארץ ישראל. זה היה בשנה ה-40 שעם ישראל היה במדבר. ואנחנו ראינו, קראנו את זה בפרשת בלק, התורה מספרת לנו, היה איזה בלעם, מוח דקליפה גדול מאוד הוא היה. הוא בא לבלק, הוא מייעץ לו עצה. אתה רוצה להתגבר על עם ישראל, אתה לא תוכל רק בדבר אחד, תכשיל אותם בזימה. תכשיל אותם בניוף, רק בדבר הזה אתה יכול להתגבר עליהם. אנחנו יודעים, בלק שמע את זה, שלח בנות מדיין, בנות מואב, הכתיעו את עם ישראל. הייתה אחת החשובות ביותר, מהבחורות ששלחו, קראו לה כוסבי, בת צור, הוא היה מלך במדיין, שלחו אותה גם כן, והיא הלכה לגדול, היא גדולה, הלכה לגדול. מי זה היה? זמרי בן סלו, נשיא שבט בעם ישראל. כוסבי הייתה, הלכה לזמרי, פיתתה את זמרי, בן סלו, נשיא שבט. באו אליו שבט שמעון, הוא היה נשיא שבט שמעון, ואמרו לזמרי בן סלו, משה רבנו דן את כל מי שהולך עם הבנות של מואב ומדיין למיטה, ואתה השותק? שמע איזה זמרי בן סלו, מה הוא עשה, זמרי בן סלו? תפס את כוסבי, תפס אותה, אמר לה, בוא איתי. לאן הוא הולך איתה? הולך איתה לבית דין של משה רבנו. הוא בא לבית דין של משה רבנו, והיא מדיינית. אומר זמרי בן סלו למשה רבנו, משה רבנו, זאת היא מותרת לי או אסורה לי? איזה מין שאלה, נשיא שבט שואל את זה. אומר לו משה רבנו, אסורה. אומר, אתה אומר שהיא אסורה? מי יתיר לך את ציפורה? ולוקח אותה, ועכשיו הוא הולך לעשות איתה את העבירה. הרי הדבר הזה זה דבר פלא גדול מאוד, כל המעשה הזה. זמרי בן סלו, נשיא שבט בעם ישראל, הולך ושואל שאלה שכל בחור שרק התחיל קצת ללמוד, יש לו תשובה על זה? מה הוא שואל אותו? האם המדיינית הזאת מותרת לו, היא אסורה לי? ואם תגיד שהיא אסורה, מי תהיה לך את ציפורה? איזה מין שאלה זאת בכלל? הרי ציפורה, מתי משה רבנו התחתן איתה? מתי זה היה? לפני מתן תורה. וחוץ מזה, שמשה רבנו גם גייר את ציפורה. מה אתה עכשיו מביא גויה, ואתה שואל אם גויה מותרת לך? אתה לא יודע את ההבדל? תגייר אותה, אז היא תהיה מותרת לך. מישהו אמר לך שלא? אבל איך זה כזה דבר? איך זמרי בן סלו שואל כזאת שאלה? יותר קשה להבין את הדבר, עד כמה זה קשה. זמרי בן סלו, הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, מי זה זמרי בן סלו? אומרת הגמרא, הוא שלומיאל בן צורי שדאי, נשיא שבט שמעון, הוא שאול בן הכנענית. שלוש שמות היו לו. שאול בן הכנענית, שלומיאל בן צורי שדאי, זמרי בן סלו, וזה אותו אדם. אומרת הגמרא, זה הוא, זה האדם הזה. עכשיו, מי זה שאול בן הכנענית? מי זה האדם הזה? שהוא בעצם זמרי בן סלו, הוא נשיא שבט שמעון. מתי אנחנו כבר קראנו בתורה על שאול בן הכנענית? בשעה שיעקב אבינו ירד למצרים, שאול בן הכנענית כבר היה חי. אנחנו לא יודעים בכמה הוא היה, אבל כבר היה חי. כמה זמן עבר מירידת יעקב אבינו למצרים, עד המעשה הזה עכשיו, שאנחנו לומדים עליו, שזמרי בן סלו. 40 שנה היו במדבר.
ועוד 210 שנים היו במצרים. זאת אומרת ששאול בן הכנענית לפחות בין 250 שנה. הוא לפחות בין 250 שנה. זה אומר את הגמרא. אומר על זה אחד מגדולי מפרשי הגמרא, המהרש"א. הוא אומר, ואל תטמע שהוא כזה כל כך מבוגר, כי היו ניסים והיו כאלה דברים שיכול להיות כזה גיל. המהרש"א אומר, אל תחשוב שזה דרש, איזה סוד. זמרי בן סלוז, זה שאול בן הכנענית הוא בין 250 שנה. שואלים המפרשים, אז עוד יותר אנחנו לא מבינים מה קורה פה. גם מדובר בנשיא שבט. כל 40 שנה הוא היה נשיא שבט. הוא היה במתן תורה. הרבנו אריה הקדוש אומר שהנשיאים היו מאוד מאוד גבוהים מבחינה רוחנית. אז זה נקרא שהם כנגד הכתר של עם ישראל. הם היו מאוד צדיקים מאוד גדולים. הוא היה נשיא. נשיא בעם ישראל שהיה ביציאת מצרים, ראה את 10 המכות, ראה קריאת ים סוף, ראה את מלחמת עמלק, מתן תורה, בניית המשכן. כזה אדם גדול, זמרי בן סלוז, כזה אדם גדול, והוא עושה כזה מעשה. רבי צדוק הכהן, אחד המפרשים של הגמרא, אומר, ודאי, הוא אומר ככה, הוא אומר, ודאי שאין לו יצר הרע. מי שחושב, הוא אומר, מי שחושב שהוא עשה את המעשה הזה בגלל יצר הרע, טועה טעות גדולה מאוד. לזמרי בן סלוז בכלל לא היה שם יצר הרע, הוא בן 250 שנה. היום בן אדם בן 80, 90, הוא כבר לא, אין לו יצר הרע. בן 250, איך, ועוד נשיא שבט, אדם גדול. אז זה בוודאי צריך בכלל להבין מה זמרי בן סלוז, מה בכלל הוא עשה, מה הוא רצה. אז צריך לדעת שיש בזה סודות מאוד גדולים וזה באמת לא כפשוטו. זה לא היה מצד היצר הרע. אבל לא זה כרגע אנחנו לומדים, עניין אחר. בשעה שזמרי בן סלוז בא לפני משה רבנו, ישבו שם כל הבית דין של משה רבנו. משה היה שם, אלעזר הכהן, יהושע בן נון, כל הזקנים, פנחס, כולם ישבו שם. אומר, מספרים לנו חז"ל שזמרי בן סלוז תפס את המדיינית, אומר לו מותר או לא מותר, מה קרה למשה רבנו? התחיל לבכות. המדרש אומר, משה רבנו התחיל לבכות. התחיל לבכות ונשכחה מכול המלאכה. כולם שכחו מה עושים עם המקרה הזה. מי נזכר? פנחס. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן נזכר, אמר למשה רבנו, אתה רבנו, אתה לימדת אותנו, הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו. אמר לו, אתה נזכרת בהלכה, ומי שנזכר בהלכה ראוי שיקבל שכר על זה, שיקבל שכר. מיד פנחס עשה את מה שעשה, הלך והרג את זמרי בן סלוז ואת כוזבי בצור. מיד הוא הרג אותם. אבל חז"ל אומרים, חז"ל מלמדים אותנו פה נקודה מאוד עמוקה. הם מרמזים לנו פה על נקודה מאוד עמוקה. אומרים חז"ל, זה שמשה רבנו שכח את ההלכה ואלעזר, וכל הבית דין, כל הצדיקים שהיו בבית דין, כולם שכחו מה לעשות עם זמרי בן סלוז. רק פנחס נזכר. איך זה יכול להיות שמשה, אלעזר, יהושע בן נון וכל החכמים שהיו שם, כולם שכחו את ההלכה ורק אחד זכר את ההלכה? איך זה יכול להיות? אומרים חז"ל, זה לא סתם קרה, אלא היה מגיע שכר לפנחס. והשכר של פנחס היה שהוא נזכר בהלכה וכולם שכחו. כולם שכחו את ההלכה כדי שפנחס יזכור ויקבל שכר. שואלים, כל המפרשים שואלים, על מה צריך לתת שכר לפנחס? מה עשה פנחס שמגיע לו שכר שרק הוא נזכר בהלכה הזאת? לא כתוב בתורה, אין שום רמז שפנחס עשה איזה משהו טוב שמגיע לו שכר על זה. אף אחד לא יודע על מה מגיע לו שכר. אספר לכם סיפור מעניין. לפני 20 שנה הייתי בשיעור של אחד הצדיקים בירושלים, האדמור מפוריסוב, ואז הוא שאל את השאלה הזאת. הוא אמר שכתוב באחד מהספרים החשובים של החסידות, פרי הארץ. פרי הארץ אומר תשובה על מה מגיע לפנחס שכר. כלומר, אומר הפרי הארץ, פנחס היה בעל תשובה בעניין של בנות מדיין. מדוע היה בעל תשובה בעניין של בנות מדיין? לא שהוא נכשל בעבירה, אלא בנפשו היה לו את היצר הרע של בנות מדיין. אבל כך אומר פרי הארץ. ומכיוון שהוא עשה תשובה גדולה, פנחס עשה תשובה מאוד גדולה, מה הוא היה? פנחס ידוע, זה ידוע, פנחס היה ברסלבר. הוא היה חסיד ברסלב, היה כל יום שעה התבודדות, אז זה לא היה בשדות, אז היה במדבר. כל השנים הוא היה עושה שעה התבודדות, וכל השנים פנחס צועק לקדוש ברוך הוא. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אבא בשמיים, תראה איזה יצרה יש לי, תרחם עליי. יש לי יצרה של גויות, של בנות מדיין, תציל אותי. אומר פרי הארץ, פנחס היה בעל תשובה לדבר הזה.
והוא תיקן את זה בכזאת שלמות גדולה, ועל זה הקדוש ברוך הוא אתה לא שכר, אתה היית בעל תשובה לדבר הזה, לכן מגיע לך שכר, את השכר הזה לזכור את ההלכה ולעשות את המעשה של להציל את עם ישראל מפני הדין של כל מה שקרה עם זמרי וכוסבי. אז אומר פנחה, אז פנחס הוא היה בעל תשובה לדבר הזה. סיפר לנו האדמור מפוריסוב, ששמעתי ממנו את השיעור הזה, הוא אמר, היה אחד הצדיקים, הרב דסלר, הוא היה משגיע של ישיבת פונוביץ'. אז אמר לנו שפעם הרב דסלר אמר את התירוץ הזה על פנחס בישיבה בפונוביץ', הוא אמר, לדעת כזה תירוץ זה רק ברוח הקודש. ככה הרב דסלר אמר על פרי הארץ. איך הוא יכול לדעת שפנחס היה בעל תשובה לדבר הזה? מאיפה פרי הארץ יודע את זה? אז אמר הרב דסלר, אמר, זה היה רוח הקודש. אז אנחנו לפני שנתיים ראינו שיש שתי מקומות בחז"ל שאומרים במפורש את זה. הוא לא ידע את זה כנראה הרב דסלר, הוא לא היה לו את הספר, את המדרשים האלה. המדרשים של חז"ל אומרים במפורש, פנחס, מכיוון שאימא שלו הייתה ממדיין, כמו שאמרנו קודם, לכן היה לו יצר הרע של בנות מדיין, הוא קיבל בתולדה ממנה קשר כבר עם המקום הזה, ולכן היה פנחס, לכן היה לו יצר רע של בנות מדיין, והוא היה בעל תשובה שלם. היה בעל תשובה שלם על הדבר הזה. עכשיו, שפנחס היה בעל תשובה על הדבר הזה, כתוב בספרים הקדשים דבר נורא מאוד. אמרנו קודם, היה כתרוג על עם ישראל. מה היה הכתרוג על עם ישראל? כמו שאומר גליה רזיה, הסמך מהם בא לקדוש ברוך הוא ואומר לקדוש ברוך הוא, אתה בראת את העולם, יצרתו ויצרה, אני, התפקיד שלי לפתות אותם, אני פיתיתי אותם בבנות מדיין. למה אתה מעניש אותם? מה הוא אמר לו? לך תראה מי נלחם כנגדם. מי עומד זכות על עם ישראל כנגדם? פנחס. מה הוא אמר לו? מארסייך ומחרבייך ממך יצאו. עכשיו נבין את עומק הדבר. מה הייתה התשובה של הקדוש ברוך הוא לסמך מהם? אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אם יש בעם ישראל יהודי שהיה בתוך הקליפה, היה לו יצר רע של הדבר הזה, והוא עשה תשובה שלמה על הדבר הזה, הוא תיקן, שנים הוא צעק עליי, אבא תציל אותי מהיצר הרע הזה. אומר עכשיו שיש כתרוג על עם ישראל מצד הדבר הזה, אומר הקדוש ברוך הוא לסמך מהם, אני לוקח את הבעל תשובה השלם, מי שעושה תשובה, מי שצועק לקדוש ברוך הוא, שבאים מקטרגים על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא לוקח את הצדיקים להגן על עם ישראל, את מי הוא לוקח להגן על עם ישראל? את הבעל תשובה. מדוע הוא לוקח את הבעל תשובה? כי הצדיק, יש צדיקים שאין להם את היצר הרע הזה בכלל, אז הם לא יודעים בכלל מה זה היצר הרע הזה. לכן שיש טענה, יש כתרוג על יצר רע מסוים, אז הצדיקים לא יכולים להגן על היצר, כנגד היצר הרע הזה. אבל הבעל תשובה שהיה לו את היצר הרע הזה, והוא היה בלוע בתוך המקום הזה, והוא יצא משם, והוא צעק הרבה לקדוש ברוך הוא, תציל אותי מהיצר הרע הזה, עכשיו שהסמך מהם מקטרג על עם ישראל ביצר הרע הזה, הקדוש ברוך הוא אומר, לך, זה הבעל תשובה. הבעל תשובה, יש דין ערבות בעם ישראל. יש בעל תשובה אחד שלם על דבר מסוים, הוא מגן על כל עם ישראל על הדבר הזה. זה העומק התשובה של הקדוש ברוך הוא לסמך מהם. לכן הוא אמר לו, מה שהוא אמר לו, פנחס, מאיפה הוא בא? אמר לו, ממדיין. מה הוא אמר לו הקדוש ברוך הוא לסמך מהם? הוא אמר לו, הוא בעל תשובה ממדיין. אם הוא בא ממדיין, יש לו יצרה של מדיין. והוא עשה תשובה שלמה על הדבר הזה, עכשיו אין לך שום טענה כנגד עם ישראל. אבל אחרים חטאו, אומרים המפרשים, יש דבר כזה שנקרא דין ערבות. מה זה דין ערבות? כל ישראל ערבים זה לזה. אם יש צדיק אחד, בעל תשובה אחד, שעשה בשלמות תשובה על נקודה מסוימת, אי אפשר לקטרג על עם ישראל בדבר הזה. הוא מגן על כל עם ישראל. מכיוון שהוא היה שם והוא יצא משם, הוא עשה שם תשובה שלמה על הדבר הזה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לסמך מהם. אז בזה נאמר, מארסייך ומחרבייך של עשית רעך ממך יצאו. אלה שיצאו מעשית רעך, הם מארסים ומחריבים את כל כוחות עשית רעך. לכן אנחנו רואים מפה שעד כמה הנקודה הזאת שיהודי הולך וצועק לקדוש ברוך הוא. זה מה שרבנו מלמד אותנו, רבנו אומר לנו, יצרה לפני הגאולה יהיה. יש הרבה יצרה. זה לא תלוי בנו. זה יש רשות לסמך מהם להוריד יצרה לעולם. אומר, אבל רבנו לימד אותנו את הנקודה של הבעל שם טוב. מה הנקודה של רבנו ושל הבעל שם טוב? נכון שיש יצרה, לכולנו יש יצרה. בדור הזה אי אפשר שלא יהיה. אבל אם אנחנו לא נכנעים, הפוך,
לא מתייאשים, לא עצובים, וגם לא מתפתים אחרי היצרה. מה אנחנו עושים? הולכים וצועקים לקדוש ברוך הוא, אבא אשר בשמיים, תראה איזה יצרה יש לי, תציל אותי מזה. הצעקות האלה, התפילות האלה, עומדים הגנה לכל עם ישראל. זה מה זה עומק הדבר. והסמך מן בא ומקטרג עלינו, אז הוא תופס איזה יהודי, איזה בעל תשובה, הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, אתה רואה את זה? זה יצא מהקליפה הזאת שאתה מקטרג על עם ישראל, מעשייך ומחרבייך ממחצהו. אלה שיצאו מהקליפה, הם אלה שמגינים. אז זה בכלליות אנחנו לומדים. עכשיו נתבונן קצת, המלחמה עכשיו קורית ברצועת עזה. מה זה המקום הזה? המקום הזה זה מקום לא פשוט. ואני רוצה לספר לכם דבר שאולי כל אחד למד את זה בעבר, אבל כבר שוכחים את זה ולא שמים לב. רצועת עזה, אתם יודעים כמה שנים אנחנו כבר נלחמים עם הרצועה הזאת? אספר לכם כמה שנים. 3,000 שנה אנחנו כבר נלחמים עם זה. 3,000 שנה המקום הזה עומד ומקטרג על עם ישראל. 3,000 שנה, איזה מלחמה ראשונה אנחנו זוכרים כנגד הפלסטינאים? שימו לב, זה בסך הכל רק נון. זה רק בסך הכל נון. פלישתים, פלסטינאים, זה בסך הכל נון. מי זה הפלסטינאים? פלישתים. הם עלו לזה, לנון שערי תומה, לכן התחלף להם השם לפלסטינאים. זה אין הבדל ביניהם, אין הבדל ביניהם. זה כבר שאול המלך נלחם נגד הפלישתים. ואחר כך, כמה מלחמות לדוד המלך היה נגד הפלישתים. אין מקום יותר קשה לעם ישראל מרצועת עזה. עכשיו, לא רק זה. הרי עם ישראל נלחם עם עוד עמים. עמון, מואב, ארם, כל הדורות, היו עוד מלחמים, סוריה, מצרים. אבל שימו לב להבדל גדול מאוד, כל המלחמות לבין המלחמה שיש לנו ברצועת עזה. כל המלחמות שהיו לעם ישראל זה אויבים שבאים מחוץ לגבולות ארץ ישראל. הם באים מחוץ לגבולות ארץ ישראל. המקום היחידי שיש לנו אויבים בתוך ארץ ישראל, זה המקום היחידי שבתוך ארץ ישראל יש לנו אויבים, זה רצועת עזה. רצועת עזה זה שייך לארץ ישראל, וזה בקדושת ארץ ישראל. וזה המקום היחידי שכל הזמן עושה לנו בעיות, 3,000 שנה, עושה לנו בעיות המנהרות האלה, הפלישתים, הפלסטינאים האלה. זה הכל אותה בחינה. צריך להבין מדוע המקום הזה כל כך קשה, כל כך קשה לבירור. כשנדע את זה, נדע גם מה אנחנו יכולים לעשות כדי לתקן את הדבר הזה. אז זה אני אספר לכם, לפני יומיים, בלילה, פגשתי איזה תלמיד חכם מאוד גדול, אמרתי לו, תשמע, אנחנו צריכים לגלות את הסוד של המקום הזה. בוא נתחיל לחפש בספרים, מה הסוד של המקום הזה? מה העניין? מה עומק הדבר? ארץ ישראל זה נקרא ההיכל של המלך. זה ארץ ישראל זה מקום אחר לגמרי מכל העולם כולו. בארץ ישראל זה קדושת ארץ ישראל. כל אזור בארץ ישראל יש לו את הקדושה ואת התיקונים הרוחניים המיוחדים למקום. חלק מהדברים אנחנו יודעים את זה במפורש, ירושלים, חברון, שכם, בית לחם, טבריה, צפת, זה דברים ידועים. אבל למעשה, בכל חלק בארץ ישראל יש איזשהו תיקון רוחני מיוחד ששייך לאותו מקום. כדי לדעת את המקום, כדי לדעת את התיקון, איך אנחנו יכולים לדעת את זה? אז זה אותו תלמיד חכם אמר לי, בוא נחפש, אנחנו יכולים לדעת את התיקונים לפי נחלת השבטים. היו 12 שבטים שקיבלו נחלה בארץ ישראל. לפי הנחלה של השבטים אנחנו יכולים לדעת מה התיקון בכל מקום ומקום. מדוע? כי לכל שבט ושבט בעם ישראל היה איזושהי עבודה רוחנית מיוחדת. היה איזשהו מהלך מיוחד. ארץ ישראל מחולקת לפי השבטים. לפי השבטים אנחנו יכולים לדעת מה העבודה הרוחנית של כל אזור ואזור. הלכנו לפתוח מפות היסטוריות, לדעת כל האזור הזה למי הוא שייך. נתקלנו בבעיה, יש פה בעיה בדבר הזה. מדוע? קודם כל, כל דרום הארץ, אפשר קצת דרומה מחולון, אם נלך קצת, לא, בבערך 5-10 קילומטר דרומה מחולון, כל דרום הארץ, למי הוא שייך, מבחינת השבטים, יהודה ושמעון. זה שתי השבטים שכל דרום הארץ שייכת אליהם, יהודה ושומרון, ושמעון. ואנחנו רוצים לדעת את רצועת עזה, לא כל הדרום. כל הדרום זה יהודה ושמעון, אנחנו רוצים לדעת מי זה רצועת עזה. התחלנו לחפש במפות
וזה לא רשום, כי כרשום יש הרבה מפות, אבל בכל המפות רשום יהודה ושמעון כל הדרום. אבל אנחנו רוצים לדעת יותר על שמעון, על רצועת עזה. מצאנו שתי מפות עתיקות מגדולי ישראל, מצאנו שתי מפות עתיקות שמסתבר ששמעון לא קיבל נחלה בעם ישראל. ותכף נבין גם למה הוא לא קיבל נחלה בעם ישראל. אבל היה לו מקום, אבל לא קיבל נחלה בפני עצמו. הקדוש ברוך הוא אמר, אז מי חילק את הארץ? אלעזר הכהן ויהושע בן נון. הקדוש ברוך הוא אמר להם, שמעון אל תיתנו לו נחלה לבד. עוד מעט נבין גם למה. תיקח את שמעון, תצרף אותו ליהודה. תצרף אותם, תן להם נחלה אחת, שנחלה אחת גדולה של יהודה, ויהודה ייתן לשמעון. מסתבר שכל חבל עזה, מה זה כולל חבל עזה? זה כולל את צפונה מאשדוד, וכל החבל הדרומי, וגם יותר קצת למרכז הארץ, עד קריאת גת בארץ, כל האזור הזה, כולל באר שבע, עד רצועת עזה, הכל זה של שבט שמעון. כל האזור הזה זה שבט שמעון. פה מתברר לנו שכל הבירור של רצועת עזה, זה הבירור של שבט שמעון. אנחנו צריכים להבין מה, למה שבט שמעון, יש לו חבל ארץ כל כך קשה לתיקון ולבירור, יש שם כל כך הרבה מלחמות. ודבר נוסף זה, למה הקדוש ברוך הוא שינה בנחלת השבטים אצל שמעון, הוא שינה, הוא עשה סדר אחר. הוא לא נותן לשמעון שנחלה בפני עצמו, אלא הוא אומר לשמעון, אתה עם יהודה. לכן בספר שופטים, פסוק ג' בפרק הראשון בספר שופטים, כתוב שיהודה הראשון שיצא למלחמות אחרי יהושע בן נון, מה אומר יהודה לשמעון? שמעון אחי, עלי מי למלחמה, ונירש ביחד את הארץ. שאז מסבירים, חז"ל מסבירים, למה יהודה אמר לשמעון עלי מי למלחמה? כי אנחנו ביחד, אני אתן לך בנחלה שלי, אני אתן לך את הנחלה שלך. ושמעון באמת עלה עם יהודה, ואז הוא קיבל את דרום הארץ. אז כדי להבין את כל העניין הזה, אנחנו צריכים קצת להבין את העניין של שמעון. מה העניין של שמעון? אנחנו רואים, הזוהר הקדוש אומר, היו שני אחים אצל יעקב אבינו, שניים מהבנים שלו הם נקראים אחים. אחים זה לשון אחווה, הם לא נפרדים. שתי אחים שולחים ביחד, שזה שמעון ולוי. שמעון ולוי, מי שנתקל איתם, אפשר להגיד, והוא רחום, מחפר אבון, וישחיד, זה מתחיל להיות כבר בעיות. היה את המעשה הידוע, היה את המעשה הידוע של דינה. שכם בן חמור, תפס אותה, לקח אותה בכוח, שמעו את זה שמעון ולוי. שמעון ולוי, חז"ל אומרים, בני כמה היו שמעון ולוי, אפשר לעשות את זה חשבון פשוט. שמעון היה יותר גדול מלוי בשנה אחת, שמעון היה בן 13, לוי היה בן 12, הם שומעים שעשו לאחותם כזה דבר, בדיוק לקח יום אחד, והם עשו לשכם תיקון הכללי. ביערו את שכם מן העולם, אין שכם, הרגו את כל האנשים בשכם, שתי אחים, שתי ילדים, לקחו, הרגו את כל שכם. שבשעה ששמעון ולוי באים ליעקב, יעקב מוכיח אותם. מה הוא אומר להם? אחרתם אותי בעיני עם הארץ, מה עשיתם לי? מה הם אומרים לו, שמעון ולוי? הכזונה יעשה את אחותינו? ופה זה נגמר הסיפור, בשלב ראשון, פה זה נגמר. עכשיו, כשאנחנו שומעים את הסיפור הזה וקוראים את הפסוקים האלה, הרי בוא נגיד, שאלתי איזה יהודי, תלמיד חכם, אמרתי לו, תגיד לי, באמת שלך, בתוך האמת של הלב שלך, עם מי אתה מזדהה? עם יעקב או עם שמעון ולוי? אמר לי, שאלה? אם הייתי שם, הייתי הולך איתם ביחד לעשות את הדבר הזה. ודאי שאנחנו מזדהים עם שמעון ולוי. כל אחד שומע את הסיפור הזה, ישר, הפוך, אנחנו לא מבינים את יעקב אבינו. אבל צריך לדעת, פה הייתה הטעות. זה הטעות של שמעון ולוי. אתם רואים, הם דנו דין תורה את כל שכם למיטה. הם לא היו, הם אמרו, על פי דין תורה הם חייבים מיטה. והם צודקים, בזה הם צדקו. באמת, באמת הם חייבים מיטה. אבל מה הייתה הטעות של שמעון ולוי? עם כל הגבורות שלכם, ועם כל הקדושה שלכם, וכל הדעת תורה, וגם העוול הגדול שנעשה, באמת, באמת נעשה פה עוול גדול, עם כל זה, יעקב נמצא, יש את הצדיק שבדור, אתה צריך ללכת לשאול את הצדיק. אתה רואה את כל האמת, אבל אסור לך לעשות שום מעשה בלי לשאול את הצדיק. העם ישראל לא עושה דברים מתוך מה שאנחנו מרגישים בלב. עם ישראל עושה, משתדל, אנחנו משתדלים לעשות דברים כמו שהתורה והצדיקים מלמדים אותנו. זה העבודה שלנו, העבודה שלנו. איך אנחנו מקבלים את מלכות השם על ידי שאנחנו עושים את הדברים, כמו שכתוב בתורה והצדיקים מלמדים אותנו.
אומרים חז"ל, הבעיה של שמעון ולוי זה הייתה שהם לא שאלו את יעקב אבינו. הם היו צריכים ללכת לשאול את יעקב אבינו. אומר הזוהר הקדוש, למה, מה הסיבה שמכל האחים, דווקא שמעון ולוי, הלכו ועשו את המעשה הזה? למה לא יהודה? יהודה היה גיבור, זה כתוב שיהודה גם לא היה צריך להיות שמעון ולא את לוי, לבד היה הולך באיזה, והורג אותם. הוא היה בן 11. לוי היה בן 12, יהודה היה בן 11. יהודה בכלל לא היה קורא לאף אחד. יהודה זה היה, בא, היה מגיע לשכם, חז"ל אומרים, היה צועק צעקה אחת, היה מפרק את שכם, יהודה. כזה גבורות היו לו, כי לשבטים היו גבורות רוחניות, זה היה נמשך מכוחות רוחניים. אז למה דווקא, זה הזוהר הקדוש שואל, למה דווקא שמעון ולוי עשו את המעשה הזה, ולא ראובן, לא יהודה, ולא שאר האחים? אומר הזוהר הקדוש, מידתם של שמעון ולוי זה נקרא הגבורות. שמעון זה הגבורות הקשות, זה נקרא גבורות שבגבורות, ולוי זה גבורות קצת יותר ממותקות, קצת יותר מתונות. אבל שמעון ולוי זה נקרא הגבורות, זה ענף הגבורות. מה זה ענף הגבורות? מה זה נקרא ענף הגבורות? ענף הגבורות זה שאדם מרגיש בתוך הלב כוחות נפש עצומים, אש פנימית, שקורה איזה משהו בקדושה, הוא קנאי בקדושה, הם גיבורים וקנאים גדולים מאוד בקדושה. למה? הלב שלהם בוער, יש להם בערה בתוך הלב, בתוך הלב. אומר הזוהר הקדוש, המידה הזאת, הגבורות שבגבורות, המידה הזאת היא מידה כל כך קדושה וגבוהה, שהגאולה תלויה בתיקון המידה הזאת. זה מידה מאוד קדושה ומאוד גבוהה, אבל עם כל זה שזה מידה מאוד גבוהה, עם כל זה ליצר הרע יש אחיזה במידה הזאת, ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר, מאוד מאוד להיזהר. כל אדם שיש לו גבורות צריך להיזהר יותר, יותר לשאול, יותר להתייעץ, יותר להשתדל להיות מתון. למה? כי הגבורות גורמות לאדם להגיב במהירות לפני שהוא חושב, ופה היצר הרע לוקח את את החלק שלו. פה הוא מתאה. ששמעון ולוי לא שאלו את יעקב אבינו אם להרוג את אנשי שכם, זה טעות הייתה, וטעות גוררת טעות. ומה הטעות? זה טעות מאוד לא פשוטה, כי יעקב ראה מה ששמעון ולוי לא ראו. הם ראו יעקב אבינו ראה איזה תיקונים יש בעיר שכם, והם לא ראו את זה, לכן הם טעו. אבל הם טעו בזה, טעות גוררת טעות. מה הייתה הטעות אחרי זה ששמעון ולוי? אומר הזוהר הקדוש, הם אלה שרצו וקפו והובילו את כל הרוח של הדברים של מכירת יוסף. טעיתם פה, אז אתם מגיעים לעוד טעות. לא שאלתם את יעקב אבינו את השאלה על שכם, מיד אחרי זה כי תגיעו לטעות יותר גדולה, כי זה טעות גוררת טעות. הם היו צריכים לעשות תשובה, לא לענות ליעקב אבינו, הכזונה יעשה את אחותינו. אף פי שאנחנו מבינים אתכם, אבל אסור לכם לעשות את זה. אז הם בעצם היו הגבורות במכירת יוסף. כתוב, הזוהר הקדוש אומר, שראובן ראה את שמעון ולוי, מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, נשליך אותו לבור. למען, התורה אומרת, למען להציל אותו מידם, להציל את יוסף מידם. אז מה הוא הציע? כדי להציל את יוסף, מה הוא הציע? לזרוק אותו לבור מלא נחשים ועקרבים. שואל הזוהר הקדוש, האם זה נקרא הצלה? לזרוק את יוסף לבור מלא נחשים ועקרבים, זה נקרא ש... איך אתה מציל אותו מידם? אומר הזוהר הקדוש, דבר נורא מאוד, דבר נורא מאוד. אומר הזוהר הקדוש, שמעון ולוי התכוונו, הם פסקו על יוסף להרוג אותו, אבל מה זה להרוג אותו? אומר הזוהר הקדוש, התכוונו לחתוך אותו לחקדיחות כאלה קטנות, את יוסף, לא להשאיר ממנו אפילו חתיכה אחת בגודל של זית. אז זה הזוהר הקדוש אומר. ראובן שמע את זה, הוא אמר, לפחות אני אחזיר אותו גופה שלמה. לכן, זה מה שכתוב בתורה, למען להציל אותו, את יוסף מידם, כוונה להחזיר אותו לפחות גופה שלמה. הוא אמר, להציל אותו בחיים אני לא יכול, לפחות לא יחתכו אותו. וזה, לכן הוא יעץ את ההצעה הזאת לזרוק את יוסף לבור. אנחנו רואים איזה גבורות זה שמעון ולוי. אומר הזוהר הקדוש, וכתוב עוד אחר כך בעוד הרבה ספרים, כל הדורות אנחנו מתקנים את המידות האלה, את המידה, ובפרט איזה מידה אנחנו צריכים לתקן? את מידתו של שמעון. לוי תוקן, שבט לוי תיקן את המידה הזאת. איך הם תקנו את זה? בזה שהם למדו תורה במצרים, ושמשה רבנו ירד מההר ואמר, מי לשם אליי, התאספו אליו כל שבט לוי, הם תקנו. שבט שמעון, שזה הגבורות הקשות,
כל הדורות אנחנו מתבררים ומתקנים את התיקון הזה של הגבורות הקשות. זה התיקון של שבט שמעון. לכן כל העניין של עזה זה התיקון של שבט שמעון. כדי לתקן את המלחמה, את המקום הזה, צריך לתקן את מידתו של שמעון. עכשיו רק שנדייק, שמעון עצמו, הבן של יעקב אבינו, היה צדיק גדול מאוד. אצלו זה היה בדקויות מאוד גדולות הטעויות. זה היה טעויות של צדיקים. שלא נחשוב ששמעון חס ושלום, שמעון ולווים היו צדיקים מאוד מאוד גדולים. רבנו ארי מסביר למה הם דנו את יוסף לכזאת מיתה. זה היה מצד טעות, זה לא היה מצד רשעות חס ושלום. הם היו צדיקים מאוד גדולים. אבל אנחנו מדברים על מידתו של שמעון, לא על שמעון עצמו. שמעון תוקן לגמרי, הוא תיקן לגמרי, ובמשך הדורות תקנו את האבון מכירת יוסף שלו לגמרי. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, פעם הזכרנו את זה, אומר חידוש מאוד גדול בזה. אומר רבי צדוק ששמעון גרם למכירת יוסף. כמה שנים יוסף היה עבד בבית האסורים במצרים? בסך הכל, שנה אחת היה עבד בבית פוטיפר, ועוד 12 שנה היה בבית האסורים, בסך הכל כמה שנים הוא היה במצרים עבד? 13 שנה. אומר רבי צדוק בלשון הזאת, אומר, וודאי לי, כשרבי שמעון בר יוחאי, היה גלגול של שמעון בן יעקב, ו-13 שנה במערה תיקן את כל אבון יעקב, של מכירת יוסף. אז זה דבר ראשון שאנחנו לומדים, אז לכן חשוב שאנחנו נדע שאנחנו לא מדברים על שמעון, אנחנו מדברים על מידתו של שמעון. מה התיקון, תכף אנחנו נראה מה התיקון של מידת שמעון. אבל כשזוכים לתקן את זה, מאיפה אנחנו יכולים לדעת מה התיקון? מרבי שמעון בר יוחאי. לכן, מה אומרים על רבי שמעון בר יוחאי? בשיר עליו, מה אומרים עליו? נעזרת, שלפת חרב מתארה, נעזרת בגבורה. הוא תיקן את הגבורות. החרב של רבי שמעון בר יוחאי זה כבר היה חרב דקדושה. זה כבר, הוא תיקן את זה, והוא נעזרת בגבורה. נעזרת זה לשון התלבשת. זה אזור, ונעזרת, התלבשת בגבורה, אבל אצל רבי שמעון בר יוחאי זה כבר היה לגמרי בגבורות שבקדושה. הוא תיקן את זה לגמרי. ואומר רבנו ארי הקדוש, כשזוכים לתקן את הגבורות בקדושה, כמו רבי שמעון בר יוחאי, אומר עולים עד למקום הכי גבוה בתיקונים הרוחניים, בעולמות הרוחניים העליונים. יש מקום שנקרא, אנחנו לא מבינים בזה הרבה, זה נושא בפני עצמו, אז יש מקום שנקרא גבורות דעתיק, גבורות דעתיק. שברגע שיש צדיקים שזוכים להגיע למקום הזה, שזה הסוד של רבי שמעון בר יוחאי תיקן ב-13 שנה של המערה, משם מתגלים כל סודות התורה. כל צדיק שהגיע לשם לגבורות דעתיק, אומר רבנו ארי הקדוש, כל סודות התורה מתגלים, והסודות התורה שמתגלים הם סוד הגאולה. לכן בתיקון מידתו של רבי שמעון בר יוחאי, שזה התיקון של שמעון בן יעקב, בתיקון הזה אנחנו ממשיכים את גילוי הפנימיות והסודות של התורה, ובזה באה הגאולה. לכן אמר רבי שמעון בר יוחאי, באי חיבורה, בזור הקדוש, איפקון מגלותה. אנחנו נצא מהגלות ונזכה לגאולה בזכות הזור הקדוש, בזכות גילוי סודות התורה. אז תיקון מידתו של שמעון זה תיקון כל כך גבוה, כל כך גבוה שאנחנו רואים כל הגאולה תלויה בזה. אז עכשיו כל המלחמה בעזה זה התיקון של מידתו של שמעון. לכן זה נחלת שבט שמעון, המקום הזה. עכשיו אנחנו נתבונן, זה גבורות קשות. מה התיקון של הגבורות הקשות? מה הפגם ומה התיקון של הגבורות הקשות? הפגם של הגבורות הקשות זה פגם אחד למעשה, הוא מתחלק לכמה צדדים, זה פגם אחד. זה ההקפדות, המחלוקות, הכעס וההקפדה שיש בעם ישראל. כל הכעסים וההקפדות שאנחנו כועסים אחד על השני, מקפידים אחד על השני, זה הכל התיקון, זה הכל פגם המידה של שמעון. זה נקרא הגבורות הקשות, הגבורות החזקות. מקפידים על זה. מי היום, אם נשים לב, עכשיו ברוך השם זה קצת מומתק בגלל המלחמה. שימו לב, יש, אנחנו מרגישים שיש המתקה בדבר הזה. אבל מי שזוכר איך התחילה המלחמה, מה כל הסיפור? זה היה בשלושת הבחורי ישיבה, שהרשעים האלה הרגו אותם. באותו רגע שעם ישראל שמע על החטיפה, אני חושב שכמעט כל אחד ירגיש שירד איזה אור של אחדות על עם ישראל. מדוע? כי מי היו החוטפים? החמאס. מה השורש של החמאס? עזה. ברגע שהתחילו להקפיד עלינו בנקודה של הגבורות הקשות, כבר התחיל גם התיקון. אצל הקדוש ברוך הוא זה מתחיל העונש, מיד מתחיל כבר התיקון. כי אין עונש, יש תיקון לכל דבר. אז כל התיקון זה הגבורות הקשות. תיקון הגבורות הקשות
זה כל הכעסים, ההקפדות, ראינו, עד המקרה, עד לפני, שבועיים, שלושה, ממש ראינו את זה, זה לא היה, לא היה בית בישראל, לא היה בית בישראל, שאין מריבות ומחלוקות. אין, אין כזה דבר, כולם רבים עם כולם. זה רק יהודי היה עושה איזה תנועה, רק היה עושה תנועה עם היד, שהחבר שלו, אשתו, הילדים שלו, ההורים שלו לא הבינו את זה, זה כבר מחלוקת, כבר מריבה. היה כזה אש של מחלוקות. מדוע? כי התעורר המידה הזאת לתקן אותה. זה נקרא המידה של שמעון, לתקן את המידה הזאת. אנחנו צריכים לדעת, העבודה שלנו, עכשיו, בזמן הזה, זה לתקן את המידה של שמעון. עכשיו שימו לב להשגחה פרטית, שאנחנו צריכים גם על זה להתבונן. המלחמה הזאת, איפה, מתי התחילה? באיזה תקופה של השנה התחילה? שלושת השבועות בין המצרים. מה זה שלושת השבועות בין המצרים? מה העבודה שלנו בשלושת השבועות בין המצרים? חז"ל אומרים לנו, על מה נחרב בית המקדש השני, שאנחנו מתקנים את זה? שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? הגבורות הקשות. ברגע שיש פגם של הגבורות הקשות, מתחיל מפה שנאת חינם. אז אנחנו צריכים לדעת מה העבודה, איזה עבודה אנחנו צריכים לעשות כדי לתקן את זה. וזה דבר פלאי. רבנו כתב הרבה דברי תורה, גילה לנו הרבה הרבה תורות וסיפורים ושיחות, הרבה גילה לנו. יש תורה אחת בליקוטי מוהר"ן, שרבנו דיבר עליה דברים שהוא לא דיבר על שום תורה בליקוטי מוהר"ן. התורה הזאת זה תורה רפ"ב. תורה רפ"ב זה נקראת הזמרה לאלוקי בעודי. ורבנו אמר, על התורה הזאת רבנו אמר, עם התורה הזאת צריך ללכת עד ביאת משיח צדקנו. הוא אמר, אי אפשר לקבל פני משיח בלי העבודה של התורה הזאת. ונתבונן מה זה התורה. כי כל התורה רשפי ב' זה התיקון של הגבורות הקשות. זה הכל התיקון של שמעון, זה בתורה הזאת של רשפי ב'. מה רבנו מלמד אותנו? מה רבנו מלמד אותנו שם? תיקון המשקפיים, תיקון הדעת. איך להסתכל על העולם, איך להסתכל על דברים. רבנו שם אומר, התורה הזאת זה התורה של רבנו מלמד אותנו איך ללמד זכות, על מה ללמד זכות, רבנו אומר על הכל. זה תורה מאוד, זה תורה שלא קשה להבין אותה, אבל הכי קשה לקיים אותה. רבנו שם אומר בתורה הזאת, רבנו שם מלמד אותנו תורה של לימוד זכות. דבר ראשון רבנו אומר, מלמד אותנו, ואומר לנו, האדם צריך לדון את עצמו לכף זכות. קודם כל, כל אחד צריך להסתכל, ללמוד להסתכל על עצמו בעין חיובית, בעין טובה, לדון את עצמנו לכף זכות. רבנו לא אומר בתורה הזאת שאין לאדם מה לתקן. יש לנו מה לתקן בעולם. אבל זה שלנו יש מה לתקן בעולם, זה לא אומר שאין לנו נקודות טובות, ואנחנו חייבים לראות את הנקודות הטובות. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, אם אדם לא ידע את הטוב שיש בו, את החשיבות שלו, ואת גודל האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, לא יוכל לעשות תשובה פנימית. אי אפשר לעשות תשובה פנימית אם אדם לא יודע עד כמה הוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא וכמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. מדוע לא? מכיוון שאם לא יודעים את היסוד הזה, שזה מה שהרבן אומר בתורה רשפי ב', ברגע שאדם יתחיל לעשות תשובה, יתחיל לראות איפה הוא לא בסדר, מה הוא צריך לתקן, בלי ההקדמה שלראות, שאדם יראה בעצמו את הטוב, מיד האדם ייפול לעצבות ולייאוש. אם אדם יתחיל רק מהנקודות הלא טובות שבתוכו, ישר הוא ייפול לעצבות וייאוש. לכן רבנו אומר, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול, ורבנו הקפיד על זה מאוד, רבנו מאוד מאוד הקפיד על זה. רבנו אומר, כל אדם צריך לראות את הטוב שיש בו. א', ב', לראות ולדעת שהוא כל כך חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, שאין שום נברא בעולם יותר חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. כל עם ישראל זה גוף אחד, זה נשמה אחת. אז כל יהודי, זה חשיבות אחת לפני הקדוש ברוך הוא. ודבר שני, זה נקודה שלישית, זה לדעת שכל שנייה ושנייה, הקדוש ברוך הוא דן אותו לכף זכות. כל אחד מאיתנו, כל יהודי בדור הזה, כל שנייה הקדוש ברוך הוא דן אותו לכף זכות. מאיפה אנחנו יודעים את זה? יש בספר של רבנו אריה הקדוש, שער הגלגולים, ובעוד ספר של רבנו אריה הקדוש, שנקרא ספר החזיונות, יש כמה פעמים שיחה בין רבנו אריה הקדוש לבין תלמידו הגדול רבנו חיים ויטל. כמה פעמים השיחה הזאת חוזרת בכל מיני אופנים. ואומר רבנו אריה הקדוש אומר לרבנו חיים ויטל, אומר לו, ודע שאתה בשמיים נחשב כמו תנא ואפילו כמו נביא. רבנו חיים ויטל היה אדם מאוד עם ענווה, מאוד שפל בהרגשה שלו.
אומר רבנו חיים ויטל לארי הקדוש, איך אתה אומר שאני נחשב בשמיים כמו תנא וכמו נביא, שאני יודע שאין מעשי מגיעים לקטן שבתנאים למעשה קטן שלהם? הוא היה, היה לו הרבה ענבה לרבנו חיים ויטל, וזה באמת נכון, התנאים היו מלאכי עליון, קדושי עליון. אומר לו רבנו אריה הקדוש בלשון הזאת, אומר לו, תדע לך שאתה בזה אתה טועה. אין הקדוש ברוך הוא מחשיב בשמיים את האדם לפי המעשים שלו. לא, לא לפי זה, זה מחשיב. אלא הכל נחשב לפי הקושי שאדם מתמודד. ואומר לו אריה הקדוש, שימו לב, זה צריך להבין את הלשון הזאת של רבנו אריה הקדוש. אומר לו רבנו אריה הקדוש, ובדור שלנו, שהקליפה וכוח התאומה התרבה והתחזק לאין קץ ולאין שיעור, על כן מעשה קטן בדור שלנו נחשב כמעשה גדול בדורות הקדמונים. רבנו הרי הקדוש אמר את השיחה הזאת, מתי זה היה? זה היה לפני 441 שנה. השיחה הזאת הייתה לפני 441 שנה בצפת. אתם יודעים מה זה היה צפת באותה תקופה? אז עכשיו אנחנו רק נלמד מי היה גר בצפת באותה תקופה. אז זה לא היו ביחס אלינו צדיקים. זה אפילו לא, אפילו אפשר להשוות אותנו, להגיד שהם היו מלאכים ביחס אלינו. יותר ממלאכים הם היו. הארי הקדוש בעצמו, התלמיד שלו רבנו חיים ויטל, רבי יוסף קארו שכתב את כל השולחן ערוך, רבי האלשיך הקדוש, הרדב"ז, כל גדולי עולם היו גרים בצפת שלפני 440 שנה, שהייתה בשיא הקדושה והטהרה. ועל המקום הזה אומר רבנו הארי הקדוש לרבנו חיים ויטל, ובדור שלנו, שהקליפה התרבתה לאין קץ, אז כל מעשה קטן נחשב כגדול מאוד. אז אם אנחנו מתבוננים בדברים האלה, אם הארי הקדוש אמר את זה על לפני 440 שנה של צפת, שהיה שיא הקדושה שבעולם, מה נגיד אנחנו בדור שלנו? מה אנחנו נגיד בדור שלנו? לכן אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, וזה עומק, רבי נתן אומר דברים מאוד עמוקים בדבר הזה, התחזקות הכי קטנה בדור שלנו, אנחנו בכלל לא יודעים מה זה למעלה. אין לנו שום מושג מה זה יהודי, הולך לשיעור תורה, יהודי שם כיפה על הראש, יהודי מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אפילו שהוא נמצא איפה שהוא נמצא, אנחנו יודעים מה זה, מה שזה עושה למעלה? זה עזר לדעת, הכל היום זה הסתרה. כל המציאות היום זה הסתרה, שום דבר לא יודעים. שום דבר לא יודעים. אני שמעתי סיפור נורא מאוד, סיפור נורא מאוד. יהודי, יהודי. זה סיפור אמיתי, סיפור אמיתי, יהודי שהסתובב, הוא הסתובב עם כיפה על הראש, עם ג'ינס, עם חולצת טריקו, אני הכרתי אותו, והוא היה יהודי מאוד, בן אדם מאוד טוב, היה מדבר דיבורים של אמונה, של התחזקות, היה הולך עם גיטרה, מנגן, רק איזה שמח, לא למד, לא, למד פה ושם, אתה יודע, היה לו סדרי תורה פה ושם. היהודי הזה, אנחנו הכרנו אותו, טוב, לפני שנה וחצי הוא נהרג בתאונת דרכים. היה בן 28, נהרג בתאונת דרכים. אתמול פגשתי את אבא שלו. אבא שלו אמר לי, תראה, ודיברנו, אנחנו ידידים מאוד טובים. אבא שלו אמר לי, אני רוצה לספר לך משהו. לפני כמה חודשים, קרובת משפחה שלנו באה לנו הביתה, מאוד נרגשת ומספרת לנו סיפור. היא אומרת, הלילה חלמתי חלום. כך היא מספרת את הקרובת משפחה. והיא אומרת, היא אומרת לו, היא אומרת למשפחה, אומרת, אני רואה שאני נמצאת במקום ואני מבינה שזה מבחינת גן עדן, אני בגן עדן. פתאום אני רואה היכל גדול, אני הולכת אל ההיכל הזה. ועכשיו שאני מתקרבת להיכל, אני יודעת, אף אחד לא אומר לי, אף אחד לא זה, אני יודעת שזה ההיכל של רבנו, של רבי נחמן מברסלב. אני נכנסת פנימה לתוך ההיכל, ואני רואה הרבה אנשים מתקבצים באחד המקומות שם, באחד הצדדים בהיכל. ואני בסקרנות, אני הולכת לראות למה הם מתקבצים שם האנשים. ואני רואה, אני מתקרבת, אני פתאום רואה כיסא, ואומרת, כיסא כזה יפה, אי אפשר בכלל לשער. זה שום כיסא של מלך בעולם הזה, אין לו כזה כיסא יפה. אני מתקרבת לראות מה זה, מה, היא אומרת להם, ככה היא אומרת להם, אני רואה את הבן שלכם יושב על הכיסא. וכולו מאיר, היא אומרת, בכזה אור, והוא מדבר על דיבורים של אמונה ושל התחזקות. וכל הציבור, אומרת, המון המון אנשים, המון אנשים באים, והיא אומרת, כולם משתוקקים כל כך לשמוע את הדברי תורה שלו, דברי האמונה שלו, כל כך משתוקקים לשמוע את זה, רק כאילו מבקשים לנו, תמשיך לדבר, תמשיך לדבר. אומרת, ראיתי את הדבר הזה, ממש נבלתי, ככה אני מספר להם, נבלתי. ואז יצא והתעוררה. החלום הזה, אף על פי שאין לנו ראייה, החלום הזה זה חלום אמיתי. חלום אמיתי. הוא יהודי, הסתובב בעולם הזה,
עם ג'ינס, עם טריקו, אבל היה מדבר דיבורים של אמונה. הוא קרב אנשים, היום אומר אנשים, תיסו לרבי נחמן, תיסו לרבנו, תיסו לאומן. היום מאוד מחזק אנשים לנסוע לאומן. אנחנו לא יודעים היום שום דבר. אנחנו היום לא יודעים שום דבר. יש בזה סוד מאוד גדול, סוד מאוד גדול. אני שמעתי את זה לפני כמה שבועות מאחד הצדיקים הגדולים בירושלים. אחד הצדיקים הגדולים בירושלים שאמר לי, אומר לי, תדע לך, כל מה שהעיניים שלנו רואות, זה שום דבר, אין שום הבנה בזה. העיניים שלנו מטות אותנו לגמרי. מסתובבים פה נשמות, נשמות של צדיקים מאוד מאוד גדולים, נשמות של צדיקים מאוד גדולים, שירדו לעולם לעשות איזשהו תיקון, מסוים, ירדו לעולם לעשות איזה תיקון מסוים, לכן כל המעלה שלהם, כל הבחינה שלהם בכלל לא מתגלית בעולם הזה. יכול להיות שלמעלה הם תלמידי חכמים, הם ראשי ישיבות, ופה בעולם הזה הם עכשיו בכלל לא לומדים תורה. למה? כי הם באו לעשות תיקון מסוים. לכן יש להם את התיקון הזה, הם גומרים אותו, הם חוזרים לישיבה שלהם. יש להם איזו הפסקה שם בישיבה, תלמידים מחכים להם, ירדו לעולם הזה. אתה יכול לראות אותו מסתובב בחולון, בתל אביב, מי יודע מה עובר עליו, מבולבל. אבל מה? תשימו לב, זה מה שהוא אמר לי גם כן. אמר לי, תתבונן, שפעמים אתה רואה יהודים, הכי, נראינו לך הכי פשוטים בעולם, אבל תשים לב איזה דיבורים הם מדברים. הוא אמר, זה שיש להם כזה לדיבורים של אמונה, כאלה דיבורים של התחזקות, זה הראיה. הוא אמר, תדע לך, זה הראיה שהאדם הזה בכלל לא פשוט. רק מה שעכשיו אתה רואה אותו בדמות כזאת, בלבוש כזה של העולם הזה, עכשיו כזה פשוט. תדע לך, אתה לא יודע, הוא בא לעשות תיקון מסוים בעולם, לכן כל המדרגות שלו, כל הבחינות שלו לא באות לידי ביטוי וגילוי, כי הוא לא בא בשביל זה, הוא בא בשביל דבר אחר לגמרי לעולם. אז אנחנו צריכים לדעת, הדבר הראשון זה ללמד זכות על עצמנו, ולדעת שהיום בדור שלנו, כל נקודה של התעוררות, כל דיבור של אמונה, בפרט שאנחנו עושים את זה בהתקשרות עם רבנו, בדעת של רבנו, בדרך של רבנו, זה באמת אנחנו לא מבינים ואנחנו בכלל לא יודעים מה הדברים האלה עושים למעלה. אין גילוי, בעולם הזה זה הסתרה, אין לזה שום גילוי. אבל כשבן אדם הולך, מתחזק, מחזק אחרים באמונה, אל תשבר ותתחזק ביחד, מי יודע, ובפשטות זה גם ככה יהיה, יבוא זמנו, ביתו ובזמנו, יושב אצל בהיכל של רבנו, יעביר שם שיעורים באמונה, בהתחזקות. הפוך, איפה התורה מתחדשת? אותו צדיק אמר לי, איפה התורה מתחדשת? התורה מתחדשת פה, בעולם הזה. הבבא סאלי, הבבא סאלי אמר שהוא, רבי מאיר בא אליו בחלום, אחרי פטירתו, ושאל אותו, הבבא סאלי, מה הצדיקים עושים בשמיים? מה הוא אמר לו? סיפור ידוע זה, הבבא סאלי סיפר את הסיפור הזה. רבי מאיר אמר לו, הצדיקים הולכים לשמוע תורה מרבי נחמן מברסלב. כולם רוצים לשמוע את התורה של רבנו, בהיכל של רבנו. איפה התורה מתחדשת כל הזמן? איפה יש כל פעם חידושי תורה? מכל אחד בדור שלנו יש חידושי תורה. כל אחד בדור שלנו עכשיו זה חידוש. לעבור את כל מה שאנחנו עוברים ולהחזיק מעמד ולהתחזק בכל מה שאנחנו עוברים, לרצות, רק לרצות את האמת, לרצות את הנקודה, זה עצמו חידוש. אז נעשים מזה חידושי תורה למעלה. צריך לדעת, זה מה שרבנו, זה הנקודה הראשונה שרבנו אומר לנו בתורה רשפי בית. עין טובה, להסתכל על עצמנו בעין טובה. לדעת, ברוך השם, מה, זה פשוט שאני בכלל מדבר עם השם? היום אמרתי לקדוש ברוך הוא שאני רוצה להתקרב אליו. זה לא פשוט. מי שיש לו כיפה בדור שלנו, מי שיש לו כיפה, יכול להרגיש שהוא במדרגה של אדמו"ר. בדור שלנו כיפה זה אדמו"ר. אם יש לו פאות, זה בכלל, זה בכלל צדיק ועתיק הסתימה הזה, בדור שלנו. צריך לדעת את כל זה, זה האמת לאמיתה. הדברים האלה זה האמת לאמיתה. כל נקודה של התחזקות, כל נקודה של התעוררות, אין לשאר את הערך שלה למעלה. זה לגבינו. אומר רבנו, ועכשיו צריך ללכת על כלל ישראל. על כלל ישראל. אז יש, בכלל ישראל נחלק את זה לשתיים. יש את רוב עם ישראל, 98%, אולי 99%. השארנו כמה, נקרא להם, כמה בעייתים, נשאיר כמה בעייתים בצד. אבל ודאי שרובה דרובה של עם ישראל, הרב עובדיה כותב ביביע עומר, כמדומני זה בכרך ט', חטא או טט, אומר שמה, הוא מביא יותר מעשרה פוסקים שפסקו על הדור שלנו תינוקות שנשבו. תינוק שנשבע, תינוק שהוא בא לא יודע, בלי דעת. אנשים היום עושים טעויות, עושים שטויות, עושים עבירות. יש להם בכלל שכל ודעת להבין מה הם עושים?
האדם מחליט שהוא נוסע למסיבה בנפאל. זה התכלית של בריאת העולם, המסיבות טבע בנפאל. אז למה זה נקרא מסיבות טבע? אתם יודעים, טבע זה גימטריה, שם אלוקים. יש כוונות במסיבות האלה. הם מתקנים שם אלוקים במסיבות האלה. אז אנחנו צריכים לדעת שבאמת כל הטעויות, כל מה שקורה, קודם כל רובה דרובה, חוץ מהבעייתים ששמנו אותם בצד, אז בוודאי שרובה דרובה זה אנוסים לגמרי. לא, בכלל הם לא יודעים מה הם עושים. יתר על כן, רבי צדוק כותב בצדקת הצדיק, בספר שנקרא צדקת הצדיק, הוא כותב, אדם שעבר עבירות, ירד לאן שירד, וחזר בתשובה, אומר רבי צדוק, זה מגלה למפרע שכל מה שהוא עבר, כל העבירות וכל מה שהוא ירד, לאן שהוא ירד, הכל היה שליחות של הקדוש ברוך הוא. ורצונו של הקדוש ברוך הוא שיבוא במקומות האלה. ולמה? זה סתרי נסתרות, זה סודות. אנחנו לא יודעים למה. זה סודות מאוד גדולים של בירורים ותיקונים של הנשמות ושבירת הכלים וניצוצות, שאנחנו לא יודעים את זה, אבל יש בזה סודות מאוד גדולים. לכן, כמה אנחנו צריכים לדון לקו זכות את עם ישראל. לדון, לראות את עם ישראל בעין טובה. ממש להגיד לקדוש ברוך הוא. הרבי, שבוע שעבר, כבר שבוע וחצי, היינו אצל רב לויצחק מברדיצ'ב. אז כשנכנסתי לשם, אז ניסיתי להגיד, לחשוב, מה העבודה של רב לויצחק? מה הייתה העבודה של רב לויצחק מברדיצ'ב? איך הוא היה נקרא? סנגורן של ישראל. אתם יודעים מה זה סנגורן של ישראל? סנגור. מי שרוצה לדעת את העבודה של רב לויצחק מברדיצ'ב, אם יש לו חבר עורך דין פלילי, שילך להיות איתו 48 שעות. ב-48 שעות עורך דין פלילי טוב, שיש לו עבודה, ישן שעתיים ב-48 שעות. אתם יודעים למה שעתיים? ב-46 שעות הוא רק עובד על התיק. הביאו לו איזה פושע, שכולם יודעים שהוא פושע גדול, מה הוא עושה? הוא לא ישן, לא יום ולא לילה לחפש בו נקודות זכות. אנחנו צריכים ללמוד מעורכי דין הפליליים איך ללמד זכות. הם לא מתביישים, לוקחים את הפושעים הכי גדולים, והם אומרים, מה פתאום, הוא לא אשם. והם מתחילים להגיד לך, לבית ג' זה היה רב לויצחק מברדיצ'ב על עם ישראל. רב לויצחק מברדיצ'ב לא היה הולך לישון בלילה. היה מכין תיקים, היה לו תיקים. היו נותנים לו הרבה תיקים, הוא היה עורך דין פלילי הכי גדול באותו דור. היה מכין תיקים של לימוד זכות על עם ישראל. דבר ראשון, אמר לקדוש ברוך הוא, אתה לא רואה את גודל האונס, את גודל היצר הרע, את גודל השיגונות שיש בעולם. להביא פוסקים, להגיד, הרב עובדיה כתב, אז יותר מ10 פוסקים. אשר שכתבו שהדור שלנו זה תינוקות שנשבו, ללמד זכות, וזאת. רבנו מלמד אותנו דבר מאוד מאוד גדול בדבר הזה. זה דבר מאוד עמוק. זה שורה אחת, שורה וחצי בתורה, בתורה רשפ"ב, אבל הדבר הזה הוא מאוד עמוק. רבנו אומר, כשאתה דן יהודי לקו זכות, על ידי זה אתה באמת מעלה אותו לקו זכות. זה לא רק עבודה פנימית אצלנו. הדבר הזה פועל להחזיר את כל עם ישראל בתשובה. אם היה לנו עין טובה על עם ישראל, והיינו יכולים לדון את עם ישראל לקו זכות, אתם יודעים מה היה קורה? כולם היו חוזרים בתשובה. רק מהעין הטובה. זה פלא גדול מאוד. רבנו אומר שם סוד מאוד גדול בדבר הזה. הנשמות מרגישות איך מסתכלים עליהם. כשאנחנו מסתכלים עליהם בעין טובה, אתם יודעים מה הם מקבלים? הם מקבלים מירורים שהם רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז אני אספר לכם סיפור. לפני כמה ימים, יש לי ידיד שהוא חידוש מאוד גדול, כמה פעמים סיפרתי קצת סיפורים בשמו, הוא ממש חידוש גדול מאוד. ואני השבוע אמרתי לו, היה קצת בעצבות, אמרתי לו, מה, ממה אתה בעצבות? אתה יודע מה אתה עושה בבית דין של מעלה? אתה מחליט שם את כל הסדרים בבית דין של מעלה. אתה מלמד אותם חוקים חדשים בבית דין של מעלה. כל פעם יש לו רעיונות. וישר הוא הולך את זה לבית דין של מעלה. אז לפני, זה היה לפני שבועיים, הוא ישב עם עוד 3 ברסלבים, ככה צדיקים כאלה, אבא של אחד מהברסלבים הגיע לשם. האבא הזה הוא יהודי בן 80, עשיר גדול מאוד, שהוא סיפר לי קצת עליו, בן אדם גם ידוע קצת, הכירו אותו קצת, ואין שטות שהוא לא עשה. אין דבר שטותי שלא עשה. עכשיו, בינו לבין הבן שלו, כל הזמן יש מתח, התנצחות. כל הזמן יש איזה מתח, התנצחות. הבן שלו צדיק, ואבא שלו איפה שהוא נמצא, אז טבעי, אז ככה יש התנצחות ביניהם. טוב, באמת, הם ישבו 4 חבר'ה ביחד. אז פתאום האבא הצטרף. אז החבר שלי, הידיד שלי מספר לי, אומר, ראיתי איזה שהם כזה עכשיו מתחילים ככה להיות בעצבות. לא בעצבות, אבל כמה עננה ירד עליהם. טוב, שוב פעם מתחילים ויכוחים. אין להם כוח להתווכח עם האבא הזה. הוא בן 80, הוא לא בריא ויש לו כוח והוא מתווכח. הוא לא שותק. איפה שהוא יכול להתווכח, הוא מתווכח.
איך שהוא התיישב, אז הידיד שלי אמר, אני חייב לדבר עם היהודי הזה. חייב לדבר עם היהודי הזה. טוב, אז הוא בא אליו, אמר לו, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא מאוד אוהב אותך? אז אמר לו, איך הוא אוהב אותי? אין עבירות בעולם שלא עשיתי. אמר, מה, הידיד שלי אמר לו, מה זה עבירות עשית? הוא רוצה שתעשה את העבירות האלה. הוא שלח אותך לעשות את העבירות האלה. ההוא מסתכל עליו בכזה מבט, אומר לו, זה לא יכול להיות. אמר לו, למה זה לא יכול להיות? הוא אומר, אתה יודע, אני יהודי שכל הזמן מתווכח עם הדת. פתאום, רק הוא אמר לו מילה אחת, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. מה הוא אומר לו, אותו יהודי? הוא אומר לידיד שלי, הוא אומר, אני יודע, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי. הוא אומר לו, למה הוא לא רוצה אותך? הוא אומר, אתה יודע כמה פעמים ביקשתי ממנו לחזור בתשובה, והוא לא קיבל אותי בתשובה, הוא לא עזר לי לחזור בתשובה? זה ראיה שהוא לא רוצה אותי. אז תראו, שימו לב, פעם ראשונה שהיהודי הזה בחיים שלו עבר כזה דיבור, כמה פעמים ביקשתי לעזור בתשובה והקדוש ברוך הוא לא קיבל אותי. כל הזמן הוא מתווכח נגד התורה, לכאורה כפירות. שימו לב בכלל מאיפה באו הכפירות שלו. יש לו תקשור, בעיה תקשורתית עם הקדוש ברוך הוא. משם באו הכפירות, הוא לא כופר בקדוש ברוך הוא, הפוך הוא המאמין הכי גדול. הידיד שלי יש לו תשובות לכל מצב, לכל ידיו. אז הוא אומר לו, לא, אתה לא מבין למה לא קיבלו אותך בתשובה. אומר לו, למה תסביר לי? אומר לו, תראה, אני אסביר לך. כשאדם עושה מצוות בעולם הזה, כותב בזוהר, הוא אומר לו, עכשיו הוא למד אותו זוהר. הידי שלי למד את היהודי הזה זוהר. וכתוב בזוהר הקדוש, יהודי עושה מצוות בעולם הזה, הוא מקבל את הגן עדן התחתון. כשיהודי רוצה לעשות מצוות, אז בזה הוא מקבל את הגן עדן עליון. אז אומר לו, תראה, אתה הגן עדן התחתון יש לך כבר. זה כבר יש לך מגלגולים קודמים. בגלגול הזה רצו לתת לך גן עדן עליון. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא לא נותן לך לחזור בתשובה, כדי שאתה כל פעם תתחזק עוד ועוד ברצונות. עוד כל פעם תרצה יותר ויותר, ועל ידי זה אתה עכשיו מכין לך את הגן עדן עליון. היהודי הזה שמע את זה, אתם יודעים מה קרה לו? הוא ישב עם החבר שלי, עם הידיד שלי, למעלה משעה, ולמדו ביחד את כל התורה של רבנו, ואת הזוהר הקדוש, ובעזרת השם התחילו לדבר על נסיעה לרבנו, נסיעה לאומן. כל המוח שלו השתנה בכמה דיבורים. מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? שאותו הידיד שלי הסתכל עליו בעין טובה. ולא רק שהסתכל עליו בעין טובה, גם אמר לו, תראה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. אז ישבתי עם החבר שלי, עם הידיד הזה, ודיברנו על זה. אמרנו, למדנו מזה לימוד מאוד גדול. כל נשמות ישראל עכשיו רוצות דבר אחד לשמוע. אתם יודעים מה הם רוצים לשמוע? שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם, והוא נמצא איתם ולא עזב אותם ולא התייאש מהם. היום, אם נצליח להעיר את זה בעם ישראל, יאיר לפיד, בשנה הבאה יהיה מורה הוראות בירושלים. מי שירצה יכול לדעת הלכות שבת, יהיה טלפון של הרב יאיר לפיד, ישאלו אותי במוקצה, הוא יהיה מומחה בהלכות מוקצה. הוא ידע לך את כל השאלות. יש לנו בעזרת השם, מכינים לו חברותה בישיבה של הרב שלום ארוש. הוא גם, תראו, הוא מוכשר מאוד. בעזרת השם, אתם יודעים, כשהוא יתחיל ללמוד הלכות שבת, הוא תוך שנה מקבל תעודת הוראה, הוא פוסק בתוך שנה. אז צריך להתייחס אליו בכבוד. זה לא לזלזל בו. בעזרת השם, הוא יחזור בתשובה שלמה, הוא כבר התחיל להגיד שהוא רוצה לחזור בתשובה. ודאי, מה, שמה שלא רוצה לחזור בתשובה מאוד. רק יש לו קשיים, הוא עוד לא יודע. אז זה רבנו אומר, שאנחנו מסתכלים בעין טובה, בלימוד זכות על עם ישראל, בזה אנחנו מעוררים את כל הנשמות. תדעו לכם, אין יהודי היום במדינת ישראל שלא רוצה לחזור בתשובה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. אין כזה דבר. לא משנה מה הוא יגיד. הוא יגיד, אם נדע להגיד לו את המילה הנכונה, כמו שהידיד שלי אמר לו, אותו יהודי בן 80, שהוא, תמיד היו מספרים לו, על הידיד שלי, תמיד הבן שלו היה מספר לו, אומר לו, אתה יודע איזה לוחם זה? בדת, בתורה, כל היום רק מדבר איתי. על נגד התורה, נגד המצוות, נגד התורה. במילה אחת, שהוא אמר לו שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, פתאום הוא גילה משהו כזה פנימי בנשמה שלו. מה הוא אמר לו? מה הוא גילה לו? וכך הוא אמר, אתה יודע כמה פעמים אני ביקשתי מהקדוש ברוך הוא שיעזור לי לעזור בתשובה, והוא לא עזר לי? סימן שהוא לא רוצה אותי. ומפה התחיל כבר עניין אחר לגמרי להתגלגל. אז זה רבנו אומר, זה תורה רשפי בית, עין טובה, לדון לקו זכות, ובזה אנחנו מתקנים את הבחינה של שמעון. זה הבחינה של שמעון, התיקון של שמעון זה לראות אחד את השני בעין טובה. וכל המלחמה הזאת זה הכל בירורים בתוכנו. ודאי שאנחנו צריכים להתפלל שהקדוש ברוך הוא יעזור, שאף חייל לא ייפגע,
ושיש סייעתא דשמיא לבאר את הרשעים האלה מן הארץ. אבל אנחנו צריכים לדעת בפנימיות של הדבר, השורש הפנימי, התיקון הפנימי של הדבר, זה תיקון אחדות שלנו, זה תיקון אהבת ישראל שלנו. זה לא קשור. זה, נתקן את זה, אנחנו נראה, נמשיך לראות ניסים מופלאים מאוד במלחמה הזאת. כל המהות שלהם, אנחנו צריכים לדעת, בכלל, אין פה גדר של בני אדם. התורה אומרת לנו, זה לא גדר של בני אדם. נלמד עליהם זה, בוא נתבונן בזה. מי בכלל, מי זה החמאס הרשעים האלה? הרי יש כלל בשפה העברית, בלשון הקודש יש כלל. כשרוצים לתאר דבר, אז מה אומרים? עכשיו כשרוצים לתאר אדם, מה אומרים? אדם חכם, אדם נאה, אדם נבון, אדם טוב. אז תשימו לב איך אנחנו אומרים, קודם כל אומרים את השם עצם, אדם, אחר כך את התואר. הוא חכם, יפה, נאה, חביב וכן הלאה. הכלל הוא בלשון הקודש שקודם כל אומרים את השם עצם ואחר כך אומרים את התואר. נכון? לא אומרים יפה אדם, חכם אדם, אומרים אדם חכם. שימו לב איך התורה קוראת לישמעאל. אומרת, מה, איך היא קוראת לו? פרא אדם. לא אדם פרא, פרא אדם. שם עצם שלו, המהות שלו זה פרא. אחר כך נו לו איזה לבוש של צורה של בלדיו. אפשר גם לתת לו צורה של כלב, זה לא זה. זה פרא. יש פה מדובר באיזה חיה פראית שקיבלה לבוש של בלדיו. לכן אנחנו רואים, הם בכלל, זה לא, זה נלחמים עם עכברים, עם חיות פרא אנחנו נלחמים. אז הקדוש ברוך הוא יעשה ניסים לעם ישראל, ויזכה אותנו להיות באחדות ולהתחזק בעין טובה ובלימוד זכות, ובזכות זה אנחנו נראה את הטילי טילים מתהפך להיות טילי טילים של הלכות, וניסי ניסים אנחנו נראה. עכשיו אנחנו רק רוצים להגיד לסיום, אנחנו רוצים להגיד עוד דבר אחד לסיום. אחד הדברים הכי חזקים לחזק עכשיו זה העניין של ההפצה. אם כל השנה זה חשוב, אז אנחנו צריכים לדעת עכשיו זה קל וחומר הרבה מאוד. הלבבות פתוחים, הלבבות מאוד מאוד פתוחים. היום כל יהודי שנותנים לו ספר, נותנים לו דיסק, נותנים לו, זה נפתח. היום הכיפת ברזל, אחד הבחינות הכי חזקות לעשות את הכיפת ברזל, זה לזכות לעסוק בהפצה. זה אפשר, כל אחד, בכל מקום, צריך לתת דיסקים, לתת ספרים, אנחנו לא יודעים מה זה עושה. האדם נותן, הוא לא יודע מה זה עושה. לקחת הפצה, לזכות עם ישראל ולזכות החיילים. וזה עוזר.